בזמן שמשרד ההגנה הבריטי אמר היום כי הכוחות הרוסיים באוקראינה רשמו התקדמות מועטה וכי הם מדשדשים. נשיא ארצות הברית ביידן מציין את חצי הכוס המסוכנת מההתקדמות האיטית של הרוסים. So his back is against the wall. He's asserting that we, America, have biological as well as chemical weapons in Europe. Simply not true. I guarantee you. They're also suggesting that Ukraine has biological and chemical weapons in Ukraine. That's a clear sign he's considering using both of those. לפני כמה ימים, אלכסנדר, בן 77, תושב קייב, קם לבוקר אכזרי במיוחד, שטיל נחת מתחת לבניין שבו גר, והערס עצום. ארבעה ימים הוא עסוק בלאסוף את השברים. Здесь было окно как раз, и могло убить запросто, а так уцелел. Ну вот, отделался вот, царапиной и все. Место падения ракеты, оно совсем рядом. Вот. בתקיפה הזו אישה אחת נהרגה, והוא מתאר איך זה קרה. מוסרניק בו, וינסיל מוסר, וינסיל און מוסר, וככרס בטת ממנט רקטה הופעלה, והוא הובילה. תראו ממש מאחוריי כאן, אפשר לראות את זירת הנפילה של הטיל עצמו, פשוט את הבור העמוק שנפער כאן באדמה, ועכשיו ארז הצלם גם יראה לאט לאט, בדיוק את ההרס הבאמת בלתי נתפס כאן של ה... אנחנו שומעים גם פיצוצים בזמן שאנחנו מראים לכם את זה, די פיצוצים, את הבניין שפשוט נהרס כולו לגמרי, ולא רק הוא, אלא גם בניינים סמוכים ומכוניות. סטרשני זריב, סטוקלה פלופליס, תות סטרשני סטריקה, פאניקה בלה לודי, תות טרופ ידעלה לז'ל. נושי הוא יפרספאיוסה פטרי רזה, סירייני שגודיית אונס ואותי פסו ורימי, סטרח, בלשוי סטרח סטעית. בחיקר המרכזית מידן שמלאה במחסומים וחיילים, פגשנו את ויקטוריה ומקסים. שמתכוננים מבחינתם לרע מכל. Very difficult to see what people can do with another people. I'm not afraid, but I waiting, but I must I wait and I must be ready to die. Now I want to do all what I can to fight. And to defend my son, my family, my city, and my country. It's around us, so it's continuing, and we do what we can. We have to take care of everyone around us and live farther. I want to say to Putin, go home and stop the war. We will fight. בינתיים בפולין תמונות כואבות של ילדים מאוקראינה שברחו מהמלחמה ונאלצים לישון על הרצפה בתחנת הרכבת בוורשה. לפני ארבעה ימים נהרג בחרקיב בוריס רומצ'נקו, בן 96, ניצול שואה ששרד ארבע מחנות ריכוז, אבל לא שרד את ההתקפה של פוטין ורוסיה. היום קיימו טקס לזכרו בבונדסטאג. Dein Tod erinnert uns daran, dass Deutschland eine besondere historische Verantwortung gegenüber der Ukraine hat. Boris Romanchenko ist einer von tausenden Toten in der Ukraine. כמה אכזרי שמי שהצליח לשרוד את השואה כילד, מצא את מותו כמבוגר במלחמה עם הרוסים כעבור 83 שנים. אבל הכל אכזרי כאן, כל אובדן ואובדן.